אני הלכתי לבית ספר, שכחתי, נלך קצת חזרה. כשירדנו בחיפה, הגענו לחיפה ולקחנו דירה אצל ערבים קצת מדרום לרחוב הרצל, רחוב הראשי. חיפה הייתה עיר מרתקת, חיפה... למטה היו ערבים, הנמל היו ערבים לא נכון. ליד הנמל היו בתי מסחר, שכולם ערבים, יהודים וזה. משם בעלייה היו ערבים, רק. מעליהם היו היהודים, הדר הכרמל. התחילו לבנות בתים ראשונים על ההר, זה נקרא אחוזה, עדיין נקרא אחוזה, אני חושב, נווה שאנן. לאבא שלי היה רעיון, כדי שאני אלמד עברית מהר, לשלוח אותי לכפר, לגור אצל איכרים, עד עוד היו איכרים, לגור אצל איכרים, כך שאני אלמדתי עברית. שלחו אותי לנהלל עם אחי, אחר כך אחי לא הסתדר, אז החזירו אותו, אחי לא הסתדר בשום מקום. ושארתי שם לבד, עם משפחה של איכרים. כמובן שדיברנו רק עברית. הם לא ידעו שפה, הם רק ידעו רוסית או משהו כזה. ואני גרתי חצי שנה בנהלל, שם התחלתי בית הספר. לא ידעתי הרי מילה עברית. למדתי לקרוא, לכתוב וזה, די הסתדרתי. היה לי דבר שניקר את העיניים של כולם, היו לי אופניים. למי בנהלל היו אופניים? נהלל היה עוני שאי אפשר לתאר, אבל היו להם סוסים. בשביל לחרוש, דברים כאלה. אז אני בשבתות הייתי מתחלף, נותן להם את האופניים שלי ומקבל תמורת זה סוס. אחת החוויות שלי היה שרצה סוסה, ואני נכנס ברוח שטות ואני אמרתי לסוס שלי לרוץ גם, הסוס התחיל לקפוץ, בום, נפלתי על הארץ. לא קרה שום דבר נורא. ואני הייתי שם חצי שנה בנהלל. אחת התוצאות הייתה שאני מאז שונא חקלאות, שנאה, זה היה בקיץ. ונהלל זה מקום היום, זה בתחתית הבור של עמק יזרעאל. ואנחנו בבוקר הלכנו לבית ספר, אחרי הצהריים היינו אמורים לעבוד. קטיף שדה, דברים כאלה. לא מצא חן בעיניי. אבל הייתי די מושב בנהלל, אני חושב. אחר כך הכרתי כל מיני בני נהלל שהיו בזמני שם, אבל לא ידעתי. רות דיין ומשה דיין מה שמו. לא חשוב. אבל זה עלה כסף לאבי, ואבי התחיל להיות בעיות כספיות, אז החזירו אותי